across America with Mega Jackpots. It's Mega Millions. What's up, America? I'm John Crotus. Tuesday, October 23rd, and tonight's Mega Millions jackpot is a record-breaking $1.6 billion. America כולה צפתה, בדקה והתאכזבה. רק אדם אחד, אחד מתוך מיליונים, ניחש נכונה את המספרים. A winning ticket has been sold right here in South Carolina. I'm trying to figure out who won the Mega Millions jackpot. רק כרטיס אחד אשר נמכר בקרוליינה הדרומית כלל את כל המספרים הנכונים. עכשיו צריך להמתין לזוכה או לזוכה המאושרים שיבואו ויקחו את הצ'ק. But whoever they are, they have 3 months to come to this state lottery office, walk up to those windows with their ticket to claim the jackpot. לפי חוקי קרוליינה הדרומית, הזוכים לא חייבים להזדהות, כך שייתכן שזהות המיליארדר החדש לא תיוודע לעולם. אכזבה אחת כבר צפויה לזוכה, בספירה הסופית התברר שזה לא הפרס הגדול בתולדות אמריקה, רק השני, עם קצת יותר ממיליארד וחצי דולרים. Just shy of a $1.586 billion Powerball jackpot back in 2016. וכמה מתוך זה יקבל הזוכה? אם יבחר לקחת הכל בצ'ק אחד, הסכום יהיה קצת פחות ממיליארד דולרים. או שאפשר לחלק את התשלום ל-30 שנה ולקבל הכל, אבל לאט. אז יש אמנם זוכה מאושר אחד, אבל גם מיליונים רבים של אמריקנים שכבר עשו תוכניות, לפחות בדמיון שלהם. To win that much? Yeah. Yes, that's life-changing money. I would enjoy a little bit of it with me and my family, but I would make other people's lives better by my game. The worst that can happen is I'll go back to work tomorrow. אבל גם אם המיליארד כבר הלך, עוד לא עבדה התקווה. הלילה עוד הגרלת ענק, הפעם רק 620 מיליון דולרים בפרס הגדול. זה לא מיליארד, אבל עדיין לא רע. נתן גוטמן, וושינגטון.